7:17, גלי צה"ל, בוקר טוב ישראל. האם שופט בית משפט שלום אחד יצליח להוציא מהממשלה את הדבר שאותו המתנחלים ביהודה ושומרון מנסים לקבל כבר שנים, ולא בהצלחה רבה? בדיון על תביעה שהגישו קבוצת מתיישבים על כך שלבתיהם אין היתרי בנייה, דרש השופט מהמדינה להסביר מדוע תוכנית המתאר של איתמר אינה מאושרת. התשובה שתינתן עלולה לשנות את מעמדה של איתמר, כמו גם של התנחלויות אחרות. את הפרטים הביאה כתבתנו בשטחים תמר לוי. אלא לחצים על נתניהו מהימין ומההתיישבות לאשר תוכנית מתאר להתנחלות איתמר, נוסף עתה גורם משמעותי, בית המשפט. 5 משפחות שקנו בתים ביישוב לפני כמה שנים תבעו את חברת הבנייה ואת המדינה על ששיווקו להם בתים ללא היתרי בנייה. בית המשפט ביקש מהמדינה לנמק תוך חצי שנה מדוע אינה מאשרת את תוכנית המתאר לאיתמר, ואז הוסיף שופט השלום יאיר דלוגין אמירה מעניינת: לא יעלה על הדעת כי התושבים ימשיכו להתגורר במקום מבלי שיונפקו היתרי בנייה כדין. לכאורה לא נראה לי שיכולה להיות לכך כל הצדקה, הוא כותב ומוסיף את המשפט החשוב מכולם, גם לא הצדקה שנובעת משיקולים מדיניים או פוליטיים. שופט אומר, בואו תתנו הסברים, איך יכול להיות שבתים שנבנו ב-92 והוכלסו לאורך השנים, אנשים שילמו עליהם כסף למדינת ישראל ולשופ, איך יכול להיות שהם בלי היתר בנייה? איך יכול להיות שאין תוכנית מתאר? היועץ המשפטי של ועד מתיישבי השומרון, עורך הדין דורון ניר צבי, סבור שיש כאן אמירה של ממש, זאת אף על פי שהשופט עדיין לא חייב את המדינה לאשר תוכנית מתאר להתנחלות. בינתיים בקרב הנהגת המתיישבים רואים זאת כחיזוק נוסף לעמדותיהם. אי אפשר להיכנע שוב ושוב ללחץ הבינלאומי שלא לאשר תוכניות בנייה ביהודה ושומרון. האמירה הזו של השופט מצטרפת ללחץ גדול על הממשלה של אנשי הימין וההתיישבות. מאז הרצח המזעזע באיתמר בחודש שעבר דורשים שם שוב ושוב מהמדינה להכשיר את הקרקע באופן סופי.